Whoa. Go, Derek. Go, Derek. You can do it. שדרק שיחק עם ג'וליה סנוקר, זה באמת היה מחרמן. Listen, I think you make me nervous. Really? המעקה והתנועה הזו. וואו, וואו, וואו. Not bad. וואו, וואו. אני חושב שדרק גם רוקד סקסי, והיא גם עשתה את הדבר הזה כזה. זה יפה, לא? זה יפה, לא? אז בואו אני אהיה את ג'ולי רגע. איך מפה אותי גם? רגע, הסתכלת אותי על דרק ועליה. התאמן כל החיים, יש לו פנים יפות, גוף פצצה, זז מגניב, כזה יש לו רגש בגוף כזה. This doesn't sound good right here. This sounds like uncharted territory. זה כאילו, דרק.